הדפסת משי על חולצה שחורה. כשאנחנו רוצים להדפיס על חולצה שחורה, למשל צבע לבן, בהדפסה ידנית אם זה כמות קטנה, ככה מבצעים את זה. אנחנו מורחים דבק וספרי דבק על משטח העבודה, מכניסים את החולצה למקום, מורידים את הרשת, מדפיסים את הצבע על ידי המריחה שלו על גבי הרשת. בשכבה ראשונה הצבע הוא לא לבן אטום, מכיוון שהחולצה שחורה, הצבע עדיין לא כיסה אותו לגמרי. לכן מה שאפשר לעשות, ייבוש ביניים, על ידי שאנחנו מביאים את החולצה לפלאש, לייבוש של בין 5 ל-6 שניות. פלאש מבצע על ידי מנורות חום. לאחר תקופה של 5-6 שניות, מחזירים את החולצה למקום. כעת הצבע יבש למגע. כן, הצבע יבש. אפשר להדפיס עליו שכבה נוספת. ועכשיו אנחנו רואים הדפסה מלאה, לבנה, אטומה, האיכות היא מצוינת. וכעת כל מה שנותר זה להכניס את החולצה לתנור, לייבוש סופי ומוחלט, כך שיהיה עמיד בכניסה.